רבותיי, האריסטוקרטיה משתוללת. הריבונות שלנו נחטפת על ידי אוליגרכיה צרה. חוסמים את מבקר המדינה מלחקור את ה7 באוקטובר, מחסלים את ועדת הרוגלות, קוברים את פרשת הפצ"רית, עושים סיכול ממוקד לפוליטיקאים מימין, במיוחד לראש הממשלה נתניהו. סוחטים את דוד זיני ואת רועי כחלון, והכל באמצעות היועצת המשפטית לממשלה המפוטרת, בהרב מיארה, ונשיא העליון במינוי של ההגמוניה הישנה, יצחק עמית. והממשלה משותקת, היא לא רוצה להיגרר למלחמת אזרחים, ויש חשש אמיתי ומוצדק שאם היא לא תציית לבג"ץ שפועל בניגוד לחוק, היא תגלה שהמשטרה והבירוקרטיה אינן מצייתות לה, אלא לבהרב מיארה. ולכן אנחנו האזרחים חייבים לפעול. אנחנו צריכים למגר את הדיכוי האריסטוקרטי ולעשות את השינוי. ולכן אנחנו יוצאים היום ביוזמה אזרחית חסרת תקדים, עצומה, שתשלח לנשיא ארצות הברית דונלד טראמפ בשם 100,000 ישראלים. המטרה ברורה, להטיל סנקציות ממוקדות על ראשי האריסטוקרטיה הישראלית, בדומה לסנקציות שטראמפ השית על שופטי בית הדין הבינלאומי בהאג ועל התובע הכללי שהוציאו צווי מעצר כנגד ראש הממשלה וכנגד שר הביטחון. וזה אומר, אין כניסה לארצות הברית, אין חשבונות בנק, אין כרטיסי אשראי, אין אפשרות לעשות שימוש בטכנולוגיה אמריקאית, לא אפל, לא מייקרוסופט, לא אימיילים, לא וואטסאפ, אפילו לא להזמין דירה ב-Airbnb, עד שהאריסטוקרטיה תיכנע. וכך נוכל סוף סוף להחזיר את הריבונות לעם. אז באים אנשי הימין הערכי ואומרים, רגע, זו פגיעה בריבונות. אבל בינינו, איזו ריבונות יש לנו היום האזרחים? הריבונות היא רק בידיהם של יצחק עמית ובהרב מיארה. המילה האחרונה על כל דבר היא אצלם. באים אנשי הימין הערכי ומקשים, אבל השמאל ינקום בנו בעתיד. שכחתם? הם קראו להשית סנקציות משתקות על נוער הגבעות, על אנשי צו 9, על בן גביר וסמוטריץ', וגרמו לביידן שלא לפגוש את נתניהו במשך שנה שלמה עד ה7 באוקטובר. יש מי שמנופף בפחדים ההיסטוריים על חורבן הבית השני, ועל כך שהחורבן נגרם שפנינו לרומאים שיצילו אותנו מהמלחמות הפנימיות בין החשמונאים. אבל רבותיי, ההשוואה הזאת גם לא מחזיקה מים. הרומאים היו מגיעים לאזור בכל מקרה, עם או בלי סכסוכים פנימיים, והלקח האמיתי מההיסטוריה הוא אחר. אומה חכמה יודעת להפעיל בריתות כשהיא במאבק, והיום זה מאבק. כפי שאילון מאסק בעצמו כתב בתגובה לפוסט שפרסמתי בעבר, מתנהלת בעולם מערכה רחבה כנגד הדיפ סטייט. וישראל איננו מנותקת מהמאבק הזה. וכשבעלות הברית חולקות איום משותף, הן משתפות פעולה. ולכן אנחנו פועלים עכשיו. היעד שלנו 100,000 חתימות. מיד לאחר המלחמה באיראן, המכתב יישלח לנשיא ארצות הברית. אז אם אתם מאמינים שהריבונות חייבת לחזור לעם, זה הרגע להצטרף. חתמו עכשיו על העצומה. מחזירים את הדמוקרטיה לעם ישראל.